שני חלקיה של הפתיחה לטנהויזר פעלו את פעולתם. טנהויזר, הלום טראומה, מבקש מרגוע לנפשו. את השם ונוסברג, הר ונוס, שינה וגנר לשם פחות בוטה מבחינה מינית. אך הוראות הבימוי נותרו ישירות. הן לא הותירו בלב הצעירים ספקות רבים. אלה מזמינים את העין לעקוב אחריהם לתוך מערתה של ונוס. טנהויזר מתדפק על דלתה. המילים הראשונות שתשמענה הן מילות מקהלת הנימפות, המזמינות בקולות פיתוי את טנהויזר פנימה, אל מחוזה של ונוס. האסון שפקד את הרצל בן ה-18 בחודש פברואר 1878 היה כבד מנסו. אחותו, פאולין, נפטרה לפתע ממחלת הטיפוס. הוא התאבל עליה מרה. גם הרצל הלום טראומה. בעקבותיה הוא עובר עם משפחתו לוינה. אז בירתה הקוסמופוליטית והזוהרת של האימפריה האבסבורגית. מכאן ואילך יהיה הרצל לוינאי. בווינה החלו חייו החדשים. סטודנט למשפטנות באוניברסיטה, לצד פיתוחה של קריירה של סופר בעל שליטה בגרמנית מדויקת ושנונה. בראשית הדרך פתחה לפניו ווינה את שעריה לרווחה. וחיבקה אותו חיבוק חם ומפתה. הוא ספג את תרבותה התקלות, הכיר את ספרותה, הסתופף בבתי הקפה, פטפט עם אינטלקטואלים, וכאיש בעל גינונים תיאטרליים מובהקים, החל לחבר מחזות ולפעול להצגתם על בימותיה של וינה החוגגת והתוססת. גם המוזיקה שהייתה באותם ימים השלטת בחיפת התרבות, כאילו הייתה הקצפת שעלוגת השטרודל המתקתקה, הלכה עליו קסמים. פתק אחד, שרשם בקונצרט ששמע, חושף בפנינו טפח מגינוניו התיאטרליים, ומנפשו הנתונה להתקפות של רגשנות דרמטית, כמו צפירות עולות ויורדות. הוא כותב, למשמע מוזיקה, עופפים את ליבי השיקור, חלומות עתיד מתוקים ומשחרים, תהילה ותפארת, אקסטזה של תקווה. הוא נמשך גם כבחבלי קסם אחר החטאים האפלים, ונהג לפקוד את אותם מוסדות מפוקפקים,
בהן נמכרת אהבה תמורת מצלצלין. בחודש יוני 1880, כך כותב עמוס אילון בביוגרפיה שלו, נוגח הרצל בן ה-20 במחלת מין. זה היה הסיפיליס. ייתכן שמותו המוקדם כעבור כרבע מאה, והוא צעיר בן 44, היה מופע מאוחר של אותה מחלה. היקסמותו מהעיר ופיתויה עשו אותו לבינאי מובהק. כלפי חוץ, כתיבה נחרצת נגד תופעת הזנות. ובאפלולית הערב, התגנבויות חפוזות לסלונים בהם פועלות תעשיית אהבה, מציגות את מחמדיהן לרעבה. כאיש ספר מובהק, הוא נמשך מן הסתם דווקא לאלו שבין קליינט לקליינט היו מעלעלות בספר הפתוח לפניהן. בשנת 1881 הצטרף לאגודת סטודנטים פן גרמנית, אלביה שמה. עיקר עיסוקם של חבריה היה ניהול קרבות סיוף עד כדי שריטות של אחד את חברו, סמל לגבריות ולאומץ לב. בתצלום של הרצל במדעי אגודה זו הוא מצולם בפרופיל כשהוא מנסה להסב את תשומת הלב באמצעות מקל ההליכה המתורזן שלו לסריטה שעל לחיו. באלביה הכל היו ממעריציו המובהקים של ריכרד וגנר, הקומפוזיטור הגרמני בהי הידיעה, שבעת ההיא נח כבר על זרי הדפנה, מוקף בבני משפחתו בווילה שלו בביירויט. המאמר רווי השנאה, היהדות במוזיקה, פרי עטו של פרייגדנק, החופשי בדעותיו, כינוי תחתיו הסתתר וגנר, שפורסם לראשונה בספטמבר 1850, לא הפריע להרצל להצטרף לאלביה, הפרו-וגנרית. גם הוא היה ממעריציו. אך עם מותו של וגנר, פרש הרצל מהאגודה כמחאה על התלהמויות אנטישמיות שהושמעו בטקס לזכר הקומפוזיטור הנערץ. כסופר וינאי מתחיל, סיגל לעצמו גם מראה וינאי אופייני. מבט נוגה ופאות לחיים. ממש כמו של יואן שטראוס הבן. הוא הוציא מבחר מהפיליטונים השנונים שלו תחת השם רב המשמעות, עבורו ועבורנו, חדשות מוונוס. דבר שיסביר אולי את חיבתו לאופרה של וגנר, שבה וונוס גם מככבת וגם מפתה. בשנת 1889 ניסה לז'ולי נשאוור, וינאית מגונדרת, מפונקת, אך עשירה. שלושה ילדיהם נולדו אחד אחרי השני. לכאורה משפחה מאושרת. אך חייו עם ונוס שלו לא היו בקחנליה של הרמוניה ושחרון חושים. הפער בינו ובין אשתו הלך ונבקע, והנישואים עלו עד מהרה על סרטון. עם יציאתו של הרצל לפריז, ככתב של עיתונו הגרמני רב ההשפעה, הנוי פריי פרסה, הולכת ומתגבשת בליבו החלטה. החלטה טנהויזרית במובהק. להיפרד מעולמה של ונוס, מהפינוקים, מהחיים הנוחים ומהתענוגות הארציים. הוא יחפש נתיב חדש לנפשו המיוסרת כמימים ימימה בוולצ'מרץ, הוא צער העולם. הוא ימציא כיוון חדש לחייו, רבויי הפעילות אך המשמימים, אתגר, ייעוד ותהילת עולם.